טוב, עוד מעט יהיה כאן עורך הדין איתמר בן גביר, ויש לו לאיתמר שתי סיבות להיות שבע רצון היום. בית המשפט קובע היום בעקבות תביעה שהוא הגיש, שמותר לומר עם ישראל חי בהר הבית. מי היה מאמין? מותר להגיד את זה. ויש גם עוד סיבה שנייה, 200,000 שקלים פיצויים לטובתו של איתמר, בעקבות הסיטואציה שתועדה בסרטון הבא. לאנשים כמוני. אתה נותן שירות בתחנת דלק ואתה מרשה לעצמך לקרוא לבן אדם נאצי? מצלם אותו כי הוא קרא לי נאצי והצביע לי במועל יד, כן. כן, כן, זה הבן אדם. איתמר בן גביר, שלום, לילה טוב. לילה טוב. אתה מבסוט שאתה רואה את זה? כשאני רואה את זה לא, אבל כשאני שומע אותך מקריא את פסק הדין של השופטת, אז כן. מה תאר לנו ככה בכמה מילים, מה בדיוק קרה שם? טוב, מה שקרה שם זה דבר זוועתי. אני יוצא מכאן, אגב, מערוץ 20 לפני כ-8 חודשים, מגיע לתחנת דלק פז, ירית קטנה, מתדלק, הולך לקנות פחית שתייה. ואז שוטף אותי אותו עובד בשטף, כללות, גידופים, ולהפתעתי הרבה, אני מוציא מצלמה. והוא ממשיך, ואומר לי, אתה נאצי ופירר ומצדיע במועל יד. טבעתי אותו, טבעתי את תחנת דלק פז. ברוך השם שהוא, פסק הדין בעניינו ניתן, הוא התחמק, לא הגיע למשפטים, לא רצה להגיש כתבי הגנה, ובית משפט קבע כפי שקבע. איתמר, אבל יש כאן סיטואציה שהיא לא רגילה, כלומר, זה לא שאחד עבר ברחוב ראה את איתמר בן גביר והטיח בו משהו, יש כאן עובד שאמור לתת לך שירות, ואמור לא להפלות אותך, גם אם הדעות שלך לא מוצאות חן בעיניו. חד משמעית, חד משמעית. עברתי אותו על שני דברים. כמו שאתה אומר, הדבר הראשון, אתה עובד. מה אתה? אני באתי בכלל, לא, זה לא עניין פוליטי, באתי לקבל שירות. דבר השני, שבאמירות האלה יש לשון הרע, זילות השואה. יש פגיעה בששת מיליון היהודים שנרצחו ונדבחו. והגיע הזמן שהשמאלנים הקיצונים יבינו שאסור להם להשתמש בדברים הללו. טוב, אז זה המחיר, 200 אלף שקלים, מועל יד ונאצי שידעו לאבא. טוב, בוא נדבר על סיבה שנייה שגורמת לך נחת היום, וזאת העובדה. מה אני אגיד לך? ראיתי את הדיווח הזה הערב, וזה מותר להגיד עם ישראל חי בהר הבית. מותר להגיד את זה. אתה אומר עוד נחת כזה. כן, נחת, בהחלט. אתה צודק. תשמע, במדינה מתוקנת, היו מסתכלים עלינו, ראים, תגיד, נפלתם על הראש, אבל לאור המדיניות שבהר הבית יש לי סיבה למסיבה. אני עולה, מגיע להר הבית, היה שם תור נפרד. אסור להתפלל שם, רק נאמר כמובן. נכון, היה תור נפרד בכניסה, היה תור ליהודים ותור שכולם יכולים לעלות. שאגב, זה מזעזע. אם במערת המכפלה עושים תור לערבים, תור נפרד, כל העולם היה צועק ורועש. אבל אם זה לצערי בית משפט לא הלך, מה שכן הוא הלך זה אותו סרטון שרואים אותי שם, אומר עם ישראל חי, הם קוראים לי, אללהו אכבר, מקללים. אגב, הייתה שם איזה ערבייה שצעקה ליהודי שם, יקל, ברוך יקל. בוא נשמע רגע כמה שניות משם, אפשר? ישראל חי! עם ישראל חי! הם צועקים אללהו אכבר, אני אגיד להם עם ישראל חי. מעוקב, על מה אני מעוקב? הם צעקו אללהו אכבר. בשמחה רבה. איתמר, יש שם בעצם איש של הוואקף, שמה, מפנה את תשומת ליבם של השוטרים מסביבך, שהנה הוא זה? כן, כן, הוא לא מפנה. בואו נקרא לילד בשמו. הוא נותן להם הוראות, הוא אומר להם, אתה לעצור, לעצור, והם עוצרים, והם מעכבים. וזה דבר נוראי, עוד יותר נוראי, תשמע, צועקים שם, קוראים שם קריאות נגד עם ישראל, קריאות גזעניות נגד יהודים, כללות נגד חיילי צהל, הכל בסדר, אני אומר עם ישראל חי, אני מוצא את עצמי מעוקב, וכן, יש סיבה להם סיבה שבית משפט קובע שמותר לומר עם ישראל חי, מפצה אותי על הדרך ב-6,000 שקלים, אני חושב שהגיע הזמן שבית משפט ילך צעד אחד קדימה, כמו שהם מתפללים בהר הבית, למה שאנחנו לא נתפלל בהר הבית, זה המקום הכי קדוש לנו. מה צריך יותר סמלי מערב יום העצמאות? עם ישראל חי, איתמר בן גביר, עורך הדין איתמר בן גביר, תודה רבה שבאת אלינו, לילה טוב. תודה לך.